חזרתי הביתה, וכפי שהשליח הבטיח לי, הוא שם את האריזה עם המקרר לרכב. זה מקרר שהוא גם מחמם, במידה ואתה רוצה לחמם אוכל. זה המיקום שלו, זה המקום. הוא עובד עם המצית הזה, מקבל של, ואני אשים אותו כמובן באוטו, ואפשר לשים פה פחיות, אפשר לשים פה סנדוויצ'ים, ומה שבא, הוא נראה קטן, אבל הוא מכיל מספיק דברים בשביל טיול. אז זהו, התחדשנו ביום האישה למשהו שהוא לכל המשפחה. הרי מי מחזיק את המשפחה? האישה. יום האישה שמח.